שלום חברות וחברים, מה שלומכם? שמי דניאל בן ארי. אני רוצה לספר לכם משהו אישי שקשור לבוסמת. חוויתי את המופע שלה לפני מספר ימים, סביבי בקהל היו קרוב ל-70 אנשים, כולם מתגלגלים מצחוק, כולם נהנים מהתובנות הנפלאות שבוסמת מביאה. והכל נכון, מופע נפלא ומעולה, אבל אני רוצה להוסיף פה עוד דבר אחד חשוב. כשאני הגעתי למופע הזה, זה היה מאוחר בערב, הגעתי מאוד מאוד עייף, וגם המצב רוח שלי אישית היה לא משהו, ממשהו שחוויתי באותו יום לפני המופע. ופתאום אני מוצא את עצמי כעבור שעה, סך הכל שעה, פשוט מתקרקר מצחוק. בוכה, ממש בוכה מרוב צחוק. והפער הזה לאיך שנכנסתי למופע, ואיך שיצאתי מהמופע, לפתע זה אומר הכל. הכל. אז כן, אתם תלכו לשם, אתם תקבלו תובנות על עצמכם, על העולם, תקבלו כלים פרקטיים, איך אפשר להגביר את רמת הכלילות וההומור והצחוק. הכל נכון, אבל בעיקר זו בוסמת. והקסם שהיא מביאה, באמת זה קסם, זה משהו ייחודי לה, שיכול לגרום לכם ישר לעלות את המצב רוח, גם אם אתם באים במצב רוח לא משהו כפי שאני הגעתי. אז אני ממליץ לכם בחום, אז לכו, תכירו אותה ותהנו, ואחרי זה גם תכירו לי תודה.